שלום לכם. בעקבות ההחלטות בישיבת הקבינט הביטחוני האחרונה בישראל על דרכים יצירתיות להיאבק נגד הטרור הפלסטיני ביהודה ושומרון, גובר החשש בחמאס ובג'יהאד האיסלאמי כי ישראל מתכננת חיסולים ממוקדים של בכירים פלסטינים בחו"ל באמצעות המוסד הישראלי ללא טביעת אצבעו, דבר שיקשה להטיל את האחריות לכך על ישראל אבל יגביר את ההרתעה. מצרים נכנסה לתמונה כדי לנסות ולמנוע את התוכנית הישראלית, אך על פי גורמים בחמאס, ישראל סירבה להתחייב בפני המצרים כי תימנע מלחזור למדיניות החיסולים הממוקדים. מצרים הגבירה את קצב המגעים כדי למנוע הסלמה ביטחונית שעלולה להגיע גם לגבול רצועת עזה ולהביא לסבב לחימה חדש. בחמאס ובג'יהאד האסלאמי טוענים כי בסוף מבצע מגן וחץ בחודש מאי האחרון, שבמהלכו חיסל צה"ל את ההנהגה הצבאית של הג'יהאד האסלאמי ברצועת עזה, התחייבה ישראל להפסיק את מדיניות החיסולים הממוקדים. גורמים מדיניים בישראל מכחישים כי הייתה התחייבות כזו. חמאס והג'יהאד האסלאמי העבירו מסרים לישראל דרך המתווך המצרי כי התגובה על חיסול של כל בכיר פלסטיני ברצועת עזה או בחו"ל תהיה קשה וחסרת תקדים שעלולה להצית מלחמה אזורית. גורמים ברצועת עזה מסרו כי חמאס דחה דרישה ישראלית שהועברה למצרים כי חמאס יפסיק את פעילות הטרור שלו ביהודה ושומרון. בינתיים מנהיגי חמאס והג'יהאד האסלאמי אינם ממתינים לתוצאות התיווך המצרי, הם ירדו למחתרת ברצועת עזה ובחול מחשש לחיסולם על ידי ישראל. גורמים בחמאס מסרו כי הנהגת התנועה הבהירה למצרים כי המאבק המזוין נגד ישראל יימשך ביהודה ושומרון עד לנסיגה כוללת של ישראל מהשטח הזה, כפי שעשתה ישראל ב-2005 אשר נסוגה מכל רצועת עזה. לדבריהם, במערכה הבאה נגד ישראל, התנאי המרכזי להפסקת אש יהיה התחייבות ישראלית לנסיגה מלאה מיהודה ושומרון. סאלח אל-ערורי, מנהיג הזרוע הצבאית של חמאס ביהודה ושומרון, אמר לערוץ אל-אקצא כי ההתנגדות לכיבוש תימשך עד לגירושו ולגירוש המתנחלים מכל הגדה המערבית כפי שגורשו מרצועת עזה. הוא טען שמנהיגי חמאס אינם חוששים מחיסולם על ידי ישראל. סאלח אל-ערורי נמצא בראש רשימת המטרות הישראלית לחיסול ביחד עם זיאד אל-נחאלה, מזכ"ל הג'יהאד האיסלאמי, ואכרם אל-אג'ורי, ראש הזרוע הצבאית סריה אל-קודס. גורמי ביטחון בכירים בישראל טוענים כי חמאס הוא אחראי לעלייה הגדולה בגל הטרור ביהודה ושומרון וכי השב"כ סיכל עשרות פיגועים שחמאס הכווין מרצועת עזה, זאת בנוסף להסתה החריפה שלו ברשתות החברתיות נגד ישראל. בדרג המדיני בישראל הגיעו למסקנה כי אין מנוס מלחזור למדיניות הסיכולים הממוקדים נוכח גל הטרור שמוביל חמאס ביהודה ושומרון נגד חיילי צה"ל והמתנחלים. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.